הספר הזה, הרגע שקראו לי, הוא ספר מאוד מרגש. גם מלמד אותנו שצריכים לאהוב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה הספר, הספר הכי מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם, הספר הזה, זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. תמיד רצית שיהיה לי טוב, אמא. הספר הזה, הרגע שקראו לי, הוא ספר מאוד מרגש. גם מלמד אותנו שצריכים לאהוב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה הספר, הספר הכי מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם, הספר הזה, זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. דרך מלך זאת, תמיד רצית שיהיה לי טוב, אמא. הספר הזה, הרגע שקראו לי, הוא ספר מאוד מרגש. גם מלמד אותנו שצריכים לאהוב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה הספר, הספר הכי מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם, הספר הזה, זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. דרך מלך זאת, תמיד רצית שיהיה לי טוב, אמא. הספר הזה, הרגע שקראו לי, הוא ספר מאוד מרגש. גם מלמד אותנו שצריכים לאהוב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה הספר, הספר הכי מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם, הספר הזה, זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. דרך מלך זאת, תמיד רצית שיהיה לי טוב, אמא. הספר הזה, הרגע שקראו לי, הוא ספר מאוד מרגש. גם מלמד אותנו שצריכים לאהוב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה הספר, הספר הכי מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם, הספר הזה, זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. דרך מלך זאת, תמיד רצית שיהיה לי טוב, אמא. הספר הזה, הרגע שקראו לי, הוא ספר מאוד מרגש. גם מלמד אותנו שצריכים לאהוב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה הספר, הספר הכי מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם, הספר הזה, זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. דרך מלך זאת, תמיד רצית שיהיה לי טוב, אמא. הספר הזה, הרגע שקראו לי, הוא ספר מאוד מרגש. גם מלמד אותנו שצריכים לאהוב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה הספר, הספר הכי מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם, הספר הזה, זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. דרך מלך זאת, תמיד רצית שיהיה לי טוב, אמא.
הספר הזה הרגע שקראו לי הוא ספר מאוד מרגש. לוד, ערב טוב, קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילה דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, כל השיעור הזה, כל הדברי תורה שיש כאן, כל החידושים שנלמד כאן, כל הערב הזה, כל ההתארגנות הזו, כל המאות אנשים שכאן ובבית, כל זה מוקדש לעילוי נשמת עדיאל עדי טוויטו, שתהיה נשמתה צרורה בצרור החיים, אמן ואמן. אני חייב להגיד לכם משהו. מירם יושבת פה לשמאלי. לפני השיעור הזה אני והיא דיברנו. אני שמחתי לשמוע שלי ולעדי יש מצווה משותפת שעשינו. אני כל כך גאה בנשמה היקרה הזו שלא כאן, שאם יש למישהו אי פעם, יהיה למישהו שאלה עם החבר שלו או החברה שלו, האח שלו, האחות שלו, עשו משהו טוב בעולם, הצילו מישהו בעולם הזה. הרי מטרת העם היהודי זה להיות שליחים, כולנו שליחים. יש אחד שליח פיצה, יש אחד שליח וולט, יש אחד שליח מצווה, יש אחד שליח להציל מישהו, יש אחד שליח לעזור למישהו. איך אמר הרבי מלובביץ', שלוחים אנחנו. לכן הוא היה שולח אנשים תמיד לכל מיני מקומות בעולם, שבכל מקום בעולם יהיה יהודים, שיש שליח נאמן לנו, שנבוא, יהיה לנו משהו כשר, מישהו משלנו במקום זר אחר. ושדיברתי עם מרים היום, היא אמרה לי, אני לא מכיר אותה, את עדיאל עדי, אני לא יודע מי היא הייתה, מה היא הייתה. אתם מכירים אותה, אתם מכירות אותה, אני לא. אבל דבר אחד אני שמחתי לשמוע, שלי ולה היה משהו במשותף, שדיברנו, עשינו, ועשינו מצווה גדולה. והיום מרים כל כך נהנית מהדבר הזה שאני ועדי עשינו למענה. ואני רוצה להגיד לכם משהו. כי הכרת הטוב של מרים והאהבה הגדולה אליה, היא ביקשה שאני אגיע לכאן היום לתת את השיעור שהכי יעזור לה. כי היא השאירה לה מתנה וזיכרון גדול. והיא ביקשה שנשאיר גם אנחנו לה משהו מאיתנו ענק וגדול. אז את השיעור הזה שהכנתי, הכנתי שיעור שהוא שיעור של שעה, שעה ועשרה בתכנון שלי. אני אקבץ אותו ל-40 דקות, אבל תהיו מרוכזים. זה לא שיעור ספציפית על עדי. זה שיעור למען עדי. זה שיעור למען כל אלה שאתם איבדתם אי פעם בחיים שלכם הקרובים. עם ישראל, אומר המדרש, נמצא בשעה קשה. צו השעה הוא לישראל. שעתה דגאולה, שעת הגאולה. מה שאנחנו רואים היום זה הגאולה השלמה. רק כדי שהיא תהיה שלמה, אנחנו עוברים את כל הניסיונות האחרונים. כמו שכותב הגאון מבילנה, בשעה שהקדוש ברוך הוא מכין לישראל את מלך המשיח, מעמיד אותם בניסיונות גדולים. לפני שהם הוציא להם את האור, נותן להם חושך גדול. כשם שהוולד נמצא בבטן אמו, שזה מתקשר למה שאמרתי פה בהתחלה, כשם שהוולד נמצא בבטן אמו, נמצא בחשיכה ויוצא הוא לאור. אך לפני האור עובר חושך גדול, מחנקים, אפילו התינוק, יש כאלה חס שלום, תינוקות שנחנקים בלידה, חבל הטבור, יוצא, לא חי לו עלינו. אתם רואים איך תינוק יוצא, עם איזה צרחות הוא יוצא, עם איזה כאבים הוא יוצא, עם איזה... אתם רואים איך הוא יוצא, מדמם כולו. על אחד כמה וכמה מה עוברת האמא היולדת. שאישה שילדה פה יודעת, חבלי לידה קשים. בהתחלה מגלה שהיא בהיריון, איזה חיוכים, קובי, איזה שמחה, השתבח שמו לעד. וואו, איזה התרגשות. אחרי זה, חודש, חודשיים, באים כל מיני...
כל מיני יצרים, חשקים, כל מיני טבעים, כל מיני רצונות, כל מיני שיגעונות, כל מיני שמות שקוראים לזה, הורמונים. אבל אז מתחיל להיות קשה, אי אפשר להתכופף כבר, ואי אפשר זה, וכואב, ומציק, וצרבות. ואז מתחיל כבר השלב בכלל הבעייתי, צירים. ואז הלידה. מתי הכי קשה בלידה? אומר הקדוש ברוך הוא, את כל מה שעשיתי עכשיו בעולם אני עושה, ואני מתחיל, מכין אתכם לשעת הלידה. אני מתחיל, מכין אתכם לשעה הזאת שעכשיו היולדת הולכת ללדת. עומד לצאת אור לעולם, משהו חדש לעולם. ושיבוא משיח, ככה זה יהיה. חבלי לידה כחבלי משיח. אנחנו עכשיו, לפי הכתובים, כן, אני לא עובד לפי דעתי. לפי דעתי יש לי דעות, משאיר אותם לעצמי. אני הולך לפי הכתובים. לפי הכתובים, אנחנו בהתחלה. אם ככה היה נראה, כמו שהיה נראה, וראינו את מה שראינו, מה הולך להיות? אני לא יודע מה הולך להיות. לפי הכתובים, הולך להיות. הסוף של זה טוב. יש לזה תקווה טובה. זה הגאולה, אחרית הימים. רק אני רוצה להגיד לכם משהו. כל מי שכאן יושב, יש לכם זכות גדולה לשמוע את השיעור הזה, לא כי אני דורש אותו, כי התורה ביקשה אותו לכל אחד מאיתנו שעדיין חי וקיים. איך אתם יכולים להציל את אלה שכבר לא כאן? כי אני לא יודע מי ממכם איבד מישהו, או מי איבדתם, או כמה איבדתם. אבל אני רוצה להגיד לכם, אם יש סיבה שאתם נשארתם אחרי שאיבדתם, זה כדי שזה שאיבדתם לא יאבד בזכותכם. זה השיעור שלי היום. אני מקווה שנשכיל ונבין אותו. אומרת התורה, אומרים רבותינו, כל אשר לב יהודי בקרבו, כל מי שיש לו לב יהודי, ואהבה בליבו, יש לו לב, ויש לו גם אהבה בלב. אל אדם אשר איננו, יש לך לב למי שכבר לא נמצא כאן, נפטר שמו, אדם שנפטר, הוא לא פה, ורוצה להטיב איתו, רוצה להטיב איתו, עכשיו יש לך בן אדם, יש לך לב, אתה לב יהודי, ואתה גם יש לך מישהו שאתה אוהב, וזה שאתה אוהב כבר לא כאן, ואתה רוצה להטיב עמו, אתה רוצה לעשות איתו טוב, טובה, אומר, בלוקחו, כך עכשיו, את חסרונותיו אשר חיסרו, כך עכשיו, כל אחד פה יודע, כל אחד פה יודע, כן, יש לי חבר טוב שהיה כמו אח בשבילי, ואני יודע, למרות שאני אוהב אותו, אני מנתק את הרגש למה שהשכל יודע, אני יודע שהיה לו לב זהב והוא זהב, אבל אני יודע, לצערי אני אומר את זה, לצערי אני יודע את זה, שהיה לו איזה מינוס מסוים, היה לו איזה תאווה מסוימת. אז גם אתם, שנייה אחת, אני לא רוצה לחזור על זה, רוצה לעשות סדר, כי אמרתי אני אכווץ. קחו את הלב הטוב שלכם, את היהדות שבכם, קחו את הלב הרחמן שלכם, ותחוסו על זה שאיבדתם, אם אתם אוהבים אותו. כן, פה יש לי את קובי כפרה עליו חיים שלי, איבד אימא לפני שנים. קחו את הלב הזה, קובי. לא על אימא שלך מדובר כפרה עליך, כי אם זה מדובר עליך, אתה צריך לצאת מהשיעור. כן, תבין את זה עוד מעט שאין לך חלק בשיעור הזה. אתה לא אמור להיות פה לפי השיעור. אבל יש לנו חברים ואנשים אחרים שהכרנו חוץ מאימא. אז אולי כן, בשביל זה תישאר פה. בשביל אימא לא שווה להישאר פה, כי לא מדובר עליה. בסדר? אני, ודאי לי, גם לא מדובר על הנשמה הזאת של עדיאל, אבל זה השיעור שהכי ישים את הנשמה שלה במקום יותר גבוה מאיפה שנמצאת. היא נמצאת במקום יותר גבוה בעזרת השם. אז קחו את הלב הטוב הזה. תחשבו עם הלב הטוב הזה, מי אהב אתכם, או שאיבדתם מישהו קרוב אליכם, שאיבדתם מישהו שהיה יקר לכם, סתם לצורך העניין, אם יש לכם פה איזה סבתא שהייתה אוהבת אתכם מאוד, עשתה לכם טוב בחיים, סבא, חס שלום לא עלינו, מי שאיבד פה צעיר, איבד הורים, לא עלינו, לא עלינו, לא יודע איזה קרוב איבדתם, ישים על ליבו, מי שאוהב את הנפטר הזה, יטיב עמו וישים בליבו, שיקח עליו קבלה אחת, מה? בלוקחו את חסרונותיו שחיסר. תחשבו עכשיו, מה אותו אדם שאהבתם היה חסר לו? ממה שאתם יודעים שהיה חסר לו. אתם יודעים, סתם אני אומר, אני נותן דוגמה, כן? חס שלום, לא, לא, לא. עכשיו אתם מכירים איזה בחור שהיה חי עם גויה ונפטר. איזה אישה שהייתה חיה ולא שמרה שבת. אתם יודעים ש...
יש לכם איזה דודה שנפטרה והייתה, מה זה דודה אהובה עליכם? שלא הייתה מתלבשת בצניעות. אני לא יודע איזה משהו שאתם יודעים שיש מעלות בתורה, יש מצוות עשה ולא תעשה, שאלה שאתם אוהבים בלב שלכם לא הצליחו לעשות. הקדוש ברוך הוא ציווה עליהם עשה ולא עשו. הקדוש ברוך הוא אמר להם אל תעשה ועשו. אם אתם יודעים שהיה לכם פה חבר, בוודאות שאתם יודעים, לפחות ממה שאתם יודעים, שהוא לא הניח תפילין, זה חיסרון. אתה יודע שחס ושלום הוא היה עושה דברים אסורים, זה חיסרון. היה עושה משהו שהשם לא אוהב, זה חיסרון. תראה מה אומר השם. בלוקחו את חסרונותיו שחיסר במצוות אשר מצווה הוא בחייו. קח את אותו אדם, תרשום לך, פלוני אלמוני, אני יודע שהיה לו חסר במצוות 1, 2, 3, 4, אומר הקדוש ברוך הוא, והרוצה להטיבו, יקשים וימלא את חסרונות אהובו שבליבו שאינו. קח את זה שאתה אוהב, את זה שאהבת, את זה שכבר לא כאן, וכמו שהוא היה טוב לך, עשה איתך טוב, תכיר לו טובה, תעשה לו טוב לנשמה שלו, כי הוא לא יכול לתקן. כל עוד הנר דולק, אפשר לתקן. כל עוד אנחנו כאן, אפשר לשנות. אבל מי שלא כאן, כתוב עליו, במתים חופשי. עכשיו הוא חופשי, הוא כבר לא כאן, הוא כבר לא יכול לתקן. הוא לא חלק מי, הוא לא חלק מהעולם הזה. הוא כבר שם, יש לו כבר את הדין שלו, את המקום שלו. גם אם הוא רוצה עכשיו לבוא ולשנות, הוא לא יכול. למה? הוא אומר לו השם, אתה חופשי. מה זה חופשי? חופשי ממצוות. לכן יש הלכה בשולחן ערוך, מרן הבית יוסף כותב לכל גבר שנכנס לבית העלמין מיד, בדבר ראשון שיעשה, ישים את הציציות שלו בתוך המכנס, יחסה אותם. שמה לא יראה אותם למתים. למה? זה נקרא לועג לרש. אתה עכשיו עובר בין המתים, הם רואים את מה שאתה מקיים, הם גם רוצים, הם לא יכולים. ואז הוא בא בקינטור לקדוש ברוך הוא ואומר לו, תראה, תראה, תראה כמה מצוות הולך, גם אני רוצה. הנה הוא עובר ליד, אתה לא יכול, אתה לא יכול, אתה כבר איתי, אתה לא למטה. לכן אל תלעג לרש. אז מה עושים עם אלה שכבר לא יכולים לשנות? הוא לא יכול לשנות. זהו, הוא כבר למעלה. הוא כבר לא יכול. אומר הקדוש ברוך הוא, אומר את התורה, יקח את חסרונותיו וימלא, והמטיב עם הנפטר, מזכה את הנפטר, שמשלים לו את אשר חיסר בחייו. זאת אומרת, אני עכשיו איבדתי סבא וסבתא, ואני אהבתי אותם מאוד כי הם אהבו אותי הרבה יותר, ואני אוהב אותם באמת בלב היהודי שלי, ואני לא כפוי טובה. רוצה להגיד הרב, אתה לא כפוי טובה? אתה אוהב אותם? אתה מכיר להם טוב? הם היו יקרים לך? הם עשו למענך? איך אתה יכול להחזיר להם? אתה היית צעיר, קטן שהם נפטרו, אבל הם גידלו אותך, קנו לך, הכילו אותך, ישנת אצלם, אתה יהודי, אתה עם הכרת הטוב, יהודי בלי הכרת הטוב הוא לא יהודי, הוא איבד את היהדות שלו, בסיס היהדות זה הכרת הטוב, כפוי טובה זה לא אנחנו. מה אתה צריך לעשות? תרשום לך במה היה חסר הסבא שלי, הסבתא שלי, ותתחיל להשלים להם. אומר הרב, המטיב מזכה את הנפטר שמשלים לו את אשר היה חיסר, וזוכה בשכר כפול אפילו ממה שהיה הוא קיים. תראה איזה חידוש. עכשיו סתם לצורך העניין, קובי כפרה עליו שומר שבת, מניח תפילין, הכל ברוך השם. אז אני עכשיו אחרי 120, כי קובי גדול מני ביום, אז אני ודאי לי שיום אחרי אני לידו השתבח שמולד, איפה שהוא לא יהיה אני שם. אז אני עכשיו חושב ביום שנשאר לי אחרי קובי, כי קובי גדול מני בשעה, נדבר על 120 ושנייה, אז אני עכשיו, מה נרשום לעצמי? לקחת על קובי שבת, זה תפילין, יש לי יום. לא, קובי שמר את זה. אבל תראה, אם יש לאדם אוהבים וחיסר, יכולים להשלים לו יותר מאשר היה משלים בחייו. למה? כי עכשיו יש בחור שלא הניח תפילין. אבל היה מה זה בן אדם שהרבה אוהבים אותו, ואוהבים אותו באמת. אחרי שהוא נפטר, מה הם עושים? לוקחים 30 אנשים תפילין בשבילו. ואז הוא במקום שהיה מניח תפילין פעם אחת, הם מניחים לו 30. עד כדי כך יכול אדם, לאחר מות אהוביו ואוהביו, להשלים להם יתר מכך ממה שהיה להם. זאת אומרת, אדם שהיה חי קיים פעם אחת, קיים מכל דבר את הדבר האחד שלו, יכול לבוא החי וייתן לליבו. הוא נותן את הלב שלו למת,
והוא לוקח את המת, ובמקום שהיה לו אחד, כי לא היה לו את האחד, הוא נותן לו שבע, שמונה. זה דבר פלא. זה מתנת אלוקים לעשות תשובה למי שלא עשה תשובה. זה לעשות תיקון למי שלא הספיק תקן. אומרת התורה וממשיכה ואומרת, ושכרו מכופל ומרובה, אפילו מאשר היה הנפטר יכול להשיג בחייו, בחיי חיותו. נכון, זה דבר גדול שאדם משיג ועשה לבד, אבל עכשיו הוא הלך. לכן אנחנו מרבים כל הזמן, לעילוי נשמת, לעילוי נשמת, לעילוי נשמת, תהילים לעילוי נשמת, שיעור לעילוי נשמת, אנחנו אומרים, משועממים? מה, מיריה משועממת? מה, אין לה מה לעשות? לא משועממת. למה עשינו שיעור תורה לעילוי נשמת? להעלות את הנשמה, להטיב לנשמה, להשלים לה את מה שהיה חסר לה, להלביש אותה במלבושים שהיה חסר לנשמה הזאת. לא צריך לדבר על זה, דיברתי בהרבה שיעורים. יהודי שנהרג על ידי גוי, יש לו שכר עצום בשמיים. מרן, הבית יוסף, מי שכתב את ההלכה, התפלל כל החיים שלו. מי ייתן ויהיה מותי תחת הגוי. הבאתי על זה דרשה שלמה, זה לא הדרשה שלי. אבל שתדעו, זכות גדולה וענקית למי שנהרג בגלל שהוא יהודי על ידי גוי. זכות גדולה, הבאתי על זה דרשה שלמה, מעלות ענקיות שיש בתורה. אומר הרב, יכול אדם להשיג למתו, למת שלו, יותר מאשר מתו היה השיג בחייו, ויכול אותו אחד החי לתת לנפטר כוח ולעלות אותו במעלה עצומה שנאמר מעלה נשמתו. כל דבר פה, הנה היא עשתה את זה לעילוי נשמת, תראו מה כתוב פה, לעילוי נשמת, זה תהילים, זה לא יודע מה, לעילוי נשמת, ברכה לעילוי נשמת, הברכות פה לעילוי נשמת, בואי נה, בן אדם אוכל ברך ברכה לעילוי נשמת, כן, למה? אתה משלים לו עוד ברכה. אבל הוא לא כאן, הוא לא אוכל קובי, הנפטר לא יכול לאכול, הוא בקבר, הוא לא אוכל כלום, אוכלים אותו. לא, זה לעילוי נשמתו. למה אתה עושה את זה? להשלים לו. אבל הוא היה מברך, נכון, עוד טיפה לתת לו. על אחת כמה וכמה, אם זה לא היה לו, אתה משלים לו את מה שלא היה לו. זה המעלה של מעלת זיכוי הרבים, וזה המעלה של העוסק במצוות, יכול להגדיל נשמתו של חברו ואהובו, אפילו שהחסיר, משלים לו את מה שלא היה לו, ואפילו פי כמה מחייו. ואשרי מי שעוסק בכך כל הימים, שמעלה נשמות הנפטרים, ונותן לאלה, העזובים, הם נקראים עזובים, אינם יכולים, שאין זוזה בהם, הם לא יכולים לזוז. זהו, הוא תקוע. הוא תקוע. מי יכול להזיז אותו? המצוות שלנו, הקבלות שלנו, המעשים הטובים שלנו. איך אדם אומר, אני מקבל על עצמי לעילוי נשמת ככה וככה זה. מה, אתם חושבים שזה צחוק? אתה יכול להעלות אותו במדרגות פי 800,000 עם מה שהוא היה. כי אם היה לו את זה, אתה הוספת לו. ואם היה לו חסר, השלמת לו. אתה יכול לעשות למענו יותר מה שהוא היה עושה למען חייו. לכן יש התאבות להורים להביא ילדים לעולם. למה? יש לי זוג שאני אוהב אותה, מאהבת נפש עצומה. אני אומר את זה ואני מדמעות. אייל וליטל, 22 שנה נשואים, אין להם עדיין ילדים. הדמעות שלהם, לא, לא, זה לא, זה לא לתאר. איך הוא אומר לי הרב, כל חודש שאני מקבל את הבשורה שצריך להפריד במיטות, בא לי למות הרב. אני מבין שגם החודש אני לא אהיה אבא. איזה כאב לב זה. איזה כאב לב זה. למה הנפש של האדם רוצה להביא ילדים, אומרת, אומרים רבותי, קו הישר, למה? סיבה אחת, יש רצון של הורים להביא ילדים. סיבה אחת, מה הסיבה? שאחרי שנלך מכאן, הם ישלימו לנו את מה שהיה חסר לנו כאן. כל הסיבה שהורה רוצה באמת להביא ילד, הרי ילדים זה לא מתנה כזו גדולה בזמן שלנו. רואים את זה מה קורה עם הילדים, כפויי טובה, עושים רע להורים, עושים צרות להורים שלהם. איזה דברים אתה שומע היום שילדים עושים להורים? השם ירחם, איזה כפיות טובה, איזה צער עושה ילד לאבא שלו. ילדה מתחצפת לאמא שלה. ילד אומר לאמא שלו, עכשיו סיפרה לי מישהי, היום בבוקר סיפרה מישהי לארגון, שהבן שלה החליט לעבור דירה, היה גר לידה, החליט לעבור דירה. היא רואה אותו עובר דירה, אז היא אומרת לו, מה אתה עושה? אומר לו, עוברים דירה. מה, ככה? החלטנו כן לעבור. לא אמרת לי, נכון, לאן אתם עוברים? בינתיים את לא חייבת לדעת. השם הדיע היום, סיפרה לי, אצלנו בארגון שלנו. אמרה לי, ככה ענה לי הבן שלי. מה אני אמר? אני רוצה למות, אני רוצה. מה עשיתי לו? אני, זה הבן שלי, זה החיים שלי. מה, אני לא מציקה, אני לא מפריע להם, פשוט אני אוהבת אותם. אני,
מדי פעם הולכת, כל זה, מה עשיתי? בסדר, הוא עבר לגור, רחוק ממני, יהיה לי קשה, אבל תגיד לי איפה אתה עובר. אמר לה, בינתיים עדיף לך שלא תדעי. ככה עונים לאמא. זה ילדים, זה דור שלפני, דור שלנו, קובי, ידענו מה זה לדבר. להסתכל על אבא פחדנו, קובי. להסתכל בעיניים של אבא שלנו פחדנו. אבא שלי היה מדבר איתי עם העיניים, עושה לי ככה, אני מבין, צריך לעוף מכאן. עושה לי ככה, אני צריך לדעת על ארבע להיות פה, מה? דיברנו על זה, אני ואתה כפר עליך. זה דור, זה דור בה. זה דור, זה דור. אבא זה, מה? אבא זה אלוהים שלנו, אבא. אני רואה אותך, אני... גועל נפש. אז למה הורים רוצים להביא ילדים? אומר קו הישר מסיבה אחת, לוד. כדי שיהיה מי שיתקן אותם אחרי שיפטרו מן העולם. שיהיה מי שישלים להם את מה שחסר להם בעולם. כי ילד יכול לקרוא על אבא שלו קדיש, וכל קדיש מעלה גבוה. כל פעם שאומר התגדל והתקדש שמי רבה, היא קמה מעלה גבוה במעלת הקדיש. באותה שנה שהוא לא עושה עבירות, לא יוצא למקומות, לא עושה שטויות, כמה מצוות הוא עושה, כמה נחת הוא עושה לאבא שלו. רבותיי, כל אחד ואחד כאן, מי שהכיר את הגברת הזאת, את הנשמה הזאת, אדיאל, אדי טוויטו, מי שהכיר אותה, אני מבקש ממכם, תקבלו על עצמכם. כל מה שאתם יודעים, אני לא מכיר אותה, אני לא יודע, אני בטוח לי שלא היה חסר לה הרבה אם בכלל. אבל מה שאתם יודעים שהיה חסר לה, מה שאתם יודעים, אנחנו אנשים עם חסרונות, רבותיי. בורא נפשות רבות וחסרונן. על כל מה שבראת להחיות בהם נפש כל חי. כולנו פה חסרים, אני חסר, אני קובי, אני מטורף עליו, קובי זה הלב שלי. גם קובי יש לו איזה משהו חסר, אני יודע מה חסר בקובי, אני לא אגיד את זה פה, אני אגיד לפה, לב יותר מדי טוב, זה חוסר גדול, לא יודע איך מתקנים את זה. יותר מדי לב טוב, זה גם חוסר, לפעמים יותר מדי רחמים, גם על מי שלא צריך זה חוסר, אבל לא משנה. נוותר לו על החוסר הזה הפעם. כמה חוסרים יש, כמה קובי, כמה דסלין, לידור, ורק כמה אנחנו צריכים. אתה אוהב מישהו? תבדוק מה היה חסר לו. הוא כבר לא יכול לתקן. הוא לא יכול להשלים. מי יכול להשלים לו? אנחנו שעדיין כאן. אומר הרב, אומר ובכך שמשלים לנפטר, לא רק משלים לנפטר, בואו תקשיבו, לא רק משלים לנפטר, אלא משלים ומטיב עם עצמו. ולא רק עם עצמו, אלא הם קודמיו אשר הביאו לעולם. ועם ממשיכיו אשר הביאו, הוא משמח ביותר את בורו ומטיב לסביבתו ועמו בזה שהוא מקיים את המצווה שהחסיר חברו כרובב. בזה שעכשיו אתה מקבל על עצמך משהו שהאהוב שלך היה חסר בו, אתה לא רק מטיב איתו, גם עם עצמך. ובכך יוצא שהטיב עם שיבה. מי הם השיבה? עכשיו סתם אתן לכם דוגמה, בסדר? אני לא מניח תפילין, חס שלום, חס שלום. אני לא מניח תפילין. ועכשיו, היה באיזם, במסיבה, בשביל לאוקטובר, חבר שלי. הלך מן העולם, ואני יודע, יום לפני אמרתי לו, קושקוש, תניח תפילין. אמר לי, אם ירצה השם, יום ראשון. כ-40 שנה אתה אומר לי יום ראשון, ולא מניח. טוב, הלך בשבת, לא חזר. מה אני מבין? שהוא לא הניח תפילין? הוא לא הניח תפילין. ואני גם לא מניח. עכשיו, בזה שאני אומר, בוא ניקח את החיסרון שלו, את המשהו מצווה ולא עשה, בוא נתחיל להניח תפילין בשבילו. זה דבר גדול? זה אומר שיש לי הכרת הטוב אליו? אני אוהב אותו? אני עוד יכול להניח, אני חי, אבל הוא לא יכול, אני אניח בשבילו. אומרים רבותינו, בכך יוצא שיטיב עם שיבה. בזה שאתה לוקח למען החבר שלך, אתה מטיב עם שיבה אנשים. מי הם? שיבה דברים, מי הם? הנפטר, שעכשיו אתה לוקח בשבילו, בגללו תפילין, זה אומר שעכשיו הוא מתחיל להניח, אפילו שלא הניח כאן, עצמו, אתה לא הנחת, אז עכשיו אתה מתחיל להניח, הוריו וקודמיהם, זאת אומרת, אפילו אם היה לך בדור לפני אבא שלא הניח, או סבא, או סבא רבא, כי אנחנו עד ארבע דורות, ארבע וארבע, לא הניח, אתה מזכה אוטומטית את הנשמות של קודמיך. ילד לא צריך להגיד לי לא נשמת אבא שלי. יכול להגיד, לא גורע. אבל גם לא מוסיף. למה? אומר קו הישר, אומר ספר ראשית חוכמה, רבי אליהו דוידש, אומר שילד עושה פעולה כזו או אחרת, אינו צריך לומר בפיו לעילוי נשמת אוריי. כי באוטומט, ילד שעושה רע זה לעילוי נשמת, להורדת נשמת, ושעושה טוב, מעלה את נשמת.
אז ילד, נגיד קובי, עכשיו אתה שיעור תורה, נכון, לעילוי נשמת אמא צריך להגיד, אני צריך להגיד, אנחנו צריכים לכוון, אתה צריך גם לכוון, אבל ברור שאתה לא צריך להגיד, למה? כי כל פעולה טובה שאתה עושה, שמחה לאמא. זה אוטומט. אז מטיב עם הנפטר, מטיב עם עצמו, מטיב עם הוריו וקודמיו, ומטיב עם ילדיו. עצם זה שאבא מקיבל עצמו עכשיו, קיבל עצמו את התפילין, והוא לא הניח, תפילין זו שמירה, שמירה לילדים. מטיב עם בורו, כי הקדוש ברוך הוא ציווה אותך, אז אתה עושה טוב לקדוש ברוך הוא. מטיב עם סביבתו, אדם שמניח תפילין יש לו זכות, ומי שלידו יכול בגלל הזכות שלו להינצל. אתם יודעים שהפעולה הזאת, שהייתה בשביל אוקטובר, הייתה צריכה להיות לפי התכנון בפסח? אתם יודעים את זה? לא יודעים? אז תראו את המפות שלהם, תראו את הכתבים שלהם, תראו את התכנון שלהם. הם ידעו בדיוק מי נמצא בבית ומי לא. הם סימנו מי מגיע, לאן, איפה, כמה. אלה פה, החמאסניקים שהיו באים לעבוד פה, גם מרוויחים 600 שקל, פי 300 ממה שהרוויחו בעזה. הם היו פה המשטפים, הם היו פה המרגלים, הם מכרו פה את אותנו. הם היו אלה שסימנו מקומות וידעו להגיד להם איפה הכל נמצא, מי, איפה, כמה ילדים. הכל, יש להם, במפות ראו, על כל בית מסומן להם מספר נפשות. התכנון היה בפסח, למה? בפסח כולם בבית. אבל בפסח, כנראה שעשינו, לא כנראה, הרבה מצוות, וכתוב, באשר מגדיל מצוותיו, מציל את עמו. ככל שאדם מגדיל יותר מצוות, הוא מציל את מי שאיתו, את העם שלו. אז אדם שמקבל לעצמו עכשיו תפילין, דילוי נשמת, והוא מקבל את התפילין לכל ה... הוא גם מטיב עם מי שלידו, אפילו באוטו נוהג איתו, הוא מציל אותו בתפילין שלו. ומטיב עם כל עמו. הוא אפילו יכול להטיב עם כל העם שלו. שיש גזר דין בשמיים, הקדוש ברוך הוא לוקח את סך המצוות והעבירות. סך אהבת השם ושנאת השם. בפסח עשינו מלא אהבת השם. קמחא דפסחא, עזרנו, עשינו. בסוכות הזה ראינו מלחמה על השם. פירוק של סוכות באמצע הרחובות. הורידו חזן באמצע תפילה ביום הכיפורים. ביזו את הקודש. אז הפעולה הזאת יצאה בדיוק ביום שמחת תורה. שבת בבוקר. קהל קדוש, יוצא מכאן שכל אדם שיושב כאן יש לו כוח גדול בידיים להציל את אהובו ואהובו שנפטר ואינו כאן איתנו, ובכך להטיב לא רק עם הנפטר אלא עם שבעה כוללו, שזה הנפטר, עצמו הוא, הוריו וקודמיו, ילדיו ומי שיבוא אחריהם, עם בורו, סביבתו ועמו, בכך שמקבל קבלה אחת עליו. יש לך פה סבתא שאהבת אותה, וחס שלום, את יודעת שהיא לא שמרה על הנידה. היא לא שמרה על תארת המשפחה. את רוצה לעשות איתה מצווה אחת גדולה שהיא כבר לא יכולה, והיא הייתה מוכנה לשלם מיליארדים עליה? קבלי על עצמך. אני מקבלת על עצמי תארת המשפחה. אני מקבלת על עצמי שמירת התארה, שמירת הנידה, שמירת נגיעה. אשתי עכשיו צדקת. צדקת באזור נתניה, היא מתעסקת בפדיקור, מניקור וזה, ציפורניים. יש לה חברה שהלכה בשביעי לאוקטובר. הלכה שם במסיבה. אמרה לי, הרב, מה אני יכולה לקבל למען החברה שלי? אמרתי לה, תראי את השיעור הזה, כי אני בא לנתניה עוד מעט, אני לא דורש את השיעור הזה. דורש שיעור אחר, תראי את השיעור הזה. בוכה, בוכה, היא כבר חודש עם דמעות בעיניים. בהתחלה חשבו שהיא נהדרת, אחר כך מצאו את הגופה שלה. זוועות, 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 קובי. אומרת לי, הרב, מה אני יכולה לקבל למענה? עשר חברות היינו, יותר מהחיות היינו, הרב, יותר מהחיות. החיים שלי, אנחנו לא גרות באותו עיר, לא גרות באותו עיר, והיינו כמו החיות, אנחנו מכירות מי... אמרתי לה, מה, את עוסקת? אמרה לי, אני מתעסקת בקוסמטיקה, וזה ציפורניים, וזה בנייה, וג'ל, וזה אלכוג'ל, אני יודע מה. אמרתי לה, תגידי לי, שמרה נגיעה? אז היא אמרה לי, לא, לצערי, לא, איזה שמרה נגיעה. איזה שמרה נגיעה.
אמרתי לה, את יכולה לקבל את עצמך לשמור נגיעה? 20 דקות הסברתי לה מה את הולכת להטיב איתה. אמרה לי, הרב, אתה נשבע לי שזה מה שזה יעשה לה בשמיים? אמרתי לה, אני לא נשבע לך, השם נשבע לך. השם מבטיח לך. אמרה, אני מקבלת על עצמי להפסיק לגעת בכל גבר שהוא חוץ מבעלי ומהבן שלי, בסדר? אמרתי לה, בסדר גמור. אמרתי לה, תספרי לי עוד מעט איזה סימנים, איזה חלומה, תספרי לי עוד מעט כמה תודות קיבלת ממנה, תבואי תספרי לי, תבואי נעשה קידוש השם. אתה יודע מה זה שאתה משלים למישהו שאתה הכרת את החסר שלו? אפילו אבא שלך הלך לא כאן והשאיר רק בנות, לא בנים. קני תפילין לאיזה מישהו, תתחנני אליו, אל תשים את זה בארון. אני נותן לך בתנאי, שתניח כל יום לילה לשמת אבא שלי, כי אבא שלי לא הניח. יש לך בנים, תני לבן שלך תפילין, תכווני את זה, אני קונה תפילין לילה לשמת אבא שלי. כל אחד ואחד ממכם. אל תבכי. למה היא בוכה? תנו לה מים. לא, אני מאמינה בזה. את בסדר אבל, אמא? כן, אני ברוריה ואני מאמינה בזה. השם יברך אותך. אני רוצה להגיד לך משהו. מרים, אני רוצה להגיד לך משהו. אני לא מכיר אותך אישית. כמו שהזכרתי היום, הייתה לנו שיחת טלפון לפני כמה שנים. שמי שהייתה קשורה לשיחה הזאת, עדי. אני רוצה להגיד לך משהו. אני לא מכיר אותך, אני לא יודע מי את. אני לא יודע כמה את מכירה אותי, אני בן אדם שבחיים שלו לא שופט אנשים. אני מי ששופט אנשים לידי, אני מעיף אותו ממני, אני אחד שלא מעיף אנשים ממני. אני זז מהם, לא מעיף אותם. אני עושה להם סיבוב כזה והולך. אבל אני לא מעיף אותם, אני לא... למדתי גם מהחיים, גם מהתורה, אל תדחק. אבל אם אתה רואה אדם שאי אפשר להיות לידו, פשוט תזוז ממנו, זהו, אל תדחק אותו. כי אם אתה לא דוחק, אתה עוד יכול לחזור שאתה רוצה. אם אתה דוחק, יכול להיות שלא תוכל לחזור אף פעם, אז אני לא דוחק, אני עושה יוטורן, פרסה. גם לסוסים יש פרסאות. אני זז ממנו. ואני רוצה להגיד לך משהו, הנה, אני, שלומי ואני, 30 ועוד מעט 6 שנה חברים ביחד. אני רוצה להגיד לך משהו. בחיים שלי אני לא שופט אנשים. זה הטבע שלי, אני לא שופט. כי אני לא יודע מאיפה הוא בא, לאן הוא הגיע, איך הוא הגיע לזה. אני לא יודע. אני יכול... עדת, לפעמים אני בשיעורים שלי, סתם מתבדח, אני אומר בוטקס וזה, ובן פורט יש לה שפתיים של מדרך של נכים, בן פורט יוסף. לפעמים אני מתבדח, אבל אני בחיים לא שופט אישה שיש לה שפתיים כאלה. למה? לך תדעי עם איזה ילדות היא גדלה שאמרו לה... או שהיא ראתה בעצמי, לא, אני לא שופט אותה, אני צוחק, אני כזה, אני בטבע שלי, אני, קובי. אני כזה, אתה יודע, שתבח שם עולה, אתה קצת מכיר אותי יותר כזה, עם הפיג'אמה אצלך בבית. אתה יודע, אבל, אני בטבע שלי לא אוהב אנשים ששופטים אנשים, כי אני אומר, מי ששופט, הוא לא שופט אנשים, הוא שופט את עצמו. תלמדו את זה בחיים שלכם, אל תשפטו אף אחד, כי בסוף תשפטו את עצמכם. אני אחרי השיעורים האחרונים שלי, בא לי עכשיו בן אדם, אמר לי, דה לך, אתה דיברת עליי. אמרתי לו, מה? אמר לי שאני הייתי קטן צעיר, בן 26, אני היום בן 46. לפני 20 שנה, הוא אומר, היה לידי איזה... הייתי צעיר, היה לידי איזה בחור, קטן בחור, צעיר, בן 16-17. והוא התנהג כמו שהוא התנהג, ואני אמרתי, אם היה לי ילד כזה, הייתי שוחט אותו, אם היה לי ילד כזה, הייתי הורג אותו, אם היה לי ילד כזה, הייתי גומר אותו, לי לא יהיה ילד כזה. הוא אומר, בסוף קיבלתי בדיוק כזה. ילד מנובל, ילד לא מחונך, ילד לא, הוא אומר, נולד לי ילד אחרי שנתיים, הגיע לגיל 16, נהיה יותר גרוע מהו. למה? אל תשפוט, אתה יודע מה מחר יהיה איתך? אל תשפוט. אסור לשפוט. מי ששופט, שופטים אותו. למה אני אומר לך את זה? אני גאה בך. במה אני גאה בך? שיש לך הכרת הטוב לחברה שלך. שאת הכנת היום שיעור תורה, וששאל אותך העוזר שלי, איזה שיעור את רוצה? עם צילום, בלי צילום, אמרת לו, הכל מהכל אני רוצה. אם היה כל סכום בעולם להחזיר אותה, הייתי משלמת להחזיר אותה. מירם, אני רוצה להגיד לך, אני עוד מעט בן 42. אני נפגעתי הרבה בחיים שלי.
אני נשרפתי מהרבה הרבה אנשים שנתתי להם את החיים שלי. אני ישבתי ימים ולילות, אולי קובי מה... אולי מכל מי ש... שלומי זה איתי 24/7. הוא עבר איתי את מה שאני עברתי, אבל יש פה אנשים, אני לא מזהה כי אני בלי משקפיים, אבל מי שאני מזהה שקרוב עוד אליי, קובי זה מהאנשים שיכולתי לספר לו את הדברים האישיים שלי, כי לסמוך על אנשים היום אני כמעט ולא סומך. אז מהבודדים ששמחתי סיפרתי, אני רוצה להגיד לכם משהו. אחד הדברים שהכי כואבים לי, זה אנשים כפויי טובה. זה אנשים שאתה עשית להם, עזרת להם, נתת להם, והם החזירו לך במקום תודה רעה. אני על הבשר שלי אומר לכם, על הבשר שלי. מי שלא יודע להגיד תודה לא מקבל טובה יותר, אבל מי שמחזיר רעה לטובה, אין לו טובה בכלל בחיים יותר. אני אומר לך, אני לא יודע מה את עוברת בחיים, אני לא יודע מה עברת ומה תעברי, אבל עצם זה שיש בלב שלך, בנשמה שלך, הכרת הטוב לחברה שלך שלא כאן, אני עוד מבטיח לך שתעברי רק טוב. כי היום עשית שיעור שלימדת את כולנו, למדנו כולנו בזכותך, איך מטיבים לנפטר שלו כאן. לא כל יום שומעים שיעור כזה. תכף ייכנס המתוק הזה, הבחורצ'יק הזה, המתוק, שידרוש אחריי. תכף הוא ייכנס פה וייתן לכם שיעור, וייתן לכם דרשה. אני מאמין שהוא יעשה את זה על הצד הטוב ביותר, באמת, בן פורת יוסף. הקדוש ברוך הוא חנן אותו, הוא תכף ייתן לכם דרשה, יעיף אתכם באוויר בן פורת יוסף. אני ודע לי שמה שתשמעו ממנו, לא תשמעו מאף אחד אחר. לכל אחד יש את הייחודיות שלו. אני רוצה להגיד לכם משהו, קהל קדוש, באמת מהלב שלי, באמת מהלב שלי, רגע לפני ש רבי אור אביגדור ייכנס אחריי, אני רוצה להגיד לכם משהו. תקשיבו לי רגע, דבר אחד אחרון. השיעור שזכינו היום לשמוע, גם אני לא מדבר עליו כל יום. למי שמכיר את הדרשות שלי, לא כל יום מדבר, אני מדבר על מוסר, צניעות, ערכים, זה דרך ארץ, לשון הרע. היום החלטתי לדבר על השיעור הזה, כי יש פה אישה יקרה לרובכם, כמעט כולכם, שלא תחזור יותר. האישה הזאת הלכה באותו רגע לאן שהיא הלכה. אני לא יודע איפה היא. אבל ודאי לי שאם ניקח על עצמנו לעשות למענה, היא תהיה במקום הרבה יותר גבוה מה שהייתה רגע לפני שלקחנו על עצמנו למענה. לא רק האישה הזאת שלמענה השיעור הזה. כל נשמה שהיא כבר לא כאן בינינו. לכל נשמה שהיא נשמה כבר לא בתוך גוף, כי אין לה גוף. אני לא יודע את מי אתם איבדתם. אני לא יודע, אני... לי ולקובי, קובי, יש חבר משותף שהוא כבר לא בינינו בין החיים. אבי בננו, אברהם בננו, בן רחל. אני קיבלתי על עצמי כי אני מאוד לוקח דברים קשה ואני חלש בדברים מסוימים. אני מודה, אני לא כזה חזק. אני קיבלתי על עצמי לא ללכת להלוויות יותר, כי אני מתפרק שם. אבל להלוויה של אברהם לא יכולתי לא לבוא, וגם שם התפרקתי לגמרי. זה היה אחד האנשים הכי טובים שאי פעם הכרתי, תושב לוד, אתם מכירים אותו, אתם יודעים מי זה. כן. לאבד מישהו זה דבר קשה. לאבד איש יקר לך זה דבר קשה. אבל אתם יודעים מה קשה למי שנאבד מכאן? ששכחנו אותו שהוא היה כאן. אנחנו נשארים כאן, חושבים שהם הלכו ונגמר. הם לא הלכו ונגמר. הם הלכו ומחכים שאנחנו נרים אותם. לא סתם היינו חברים שלהם. לא סתם היינו הילדים שלהם. לא סתם זה היה הסבא וסבתא שלכם וההורים שלכם. לא סתם זה היה אח שלכם. הוא היה אח שלכם כדי שנבוא לשיעור הזה היום. כדי שנשמע שהם מחכים באיזה מקום מסוים שם למעלה. מחכים לעוד משהו קטן שנרים אותם. הם לא יכולים להרים את עצמם כי במתים חופשי. הם לא יכולים להטיב עם עצמם. הם היו רוצים. הם מוכנים לשלם כל עון שבעולם שם למעלה. לחזור לפה לדקה, אומר הגאון מבילנה, בספר אבן שלמה. לבוא לפה לעשות תשובה. הם מוכנים לתת את כל החיים, מה שהם ראו בחיים, לוותר על כל ההנאות. אבא, תן לי דקה לחזור למטה, לשבת בעלה של תורה, להגיד, אבא תשובה, אבא נקבל לעצמי לשמור הכל, אבא, את כל התורה שלך, אבא. אחרי שנייה להיפטר מן העולם. הוא לא יכול. האמת לא יכול.
אבל החי כן יכול. אתם יודעים מי זה צדיק? אם היה לי עת הייתי מראה לכם את זה בכתוב. אבל תחשבו שכתוב פה לנייר מחצית. מם, חת, צדיק, יו, תף. מה זה מחצית? מחצית אומרת הגמרא, בהרבה מקומות מוזכר מחצית. אפילו אנחנו יודעים, יש מצוות מחצית השקל. כתוב בתורה 1,000 פעם מחצית חציו, מחצית ימיו. אתם יודעים מה ההבדל בין שתהיה מחצית לבין שתהיה כלומניק? זה הצדיק באמצע. אתה רוצה להיות צדיק? אתה יודע מה צריך להיות צדיק? איך חי צדיק? איך חי צדיק? חי או מת? חי. למה? אם תיקח את האות צדיק באמצע, צמוד אליה אותיות חט, יוד. כי הצדיק, מתי הוא צדיק? שהוא חי. למען מי? למען אלה שכבר לא כאן, בסוף, מת. הצדיק עושה צדק בצדיק, כשהוא חי. עם אלה שכבר לא חיים, הם מם, תף, מת. רוצים לעשות צדק עם הנפטרים? אל תעשו את כל התיקונים של כל החרטות והבאבות האלה. אל תאמינו בשטויות שלהם. סוחרים, כמו סוחרי סמים, רק סוחרים עם כיפה. אתם רוצים תיקון לנפטרים? קבלו על עצמם את מה שהם היו חסרים בחיים. אני לא יודע מי נפטר אצלכם ומי עבד לכם. אני לא יודע מה אתם יודעים שהיה לו חסר. אבל קחו לכם דף ועט, איבדתי פלוני. הוא לא היה מקיים את זה. הרי אני מקיים את זה למען נשמתו. הרי אני מקבל על עצמי לשמור שבת, כי פלונית לא שמרה שבת. הרי אני מקבלת על עצמי ללכת מהיום בצניעות, כי חברה שלי פלונית נפטרה ולא הייתה צנועה. הרי אני מקבלת על עצמי לשמור נגיעה, כי חברה שלי לא שמרה נגיעה. וכל השמירת נגיעה לעילו נשמת החברה שלי. אומרת אותה חברה שלך בשמיים, יש לך הכרת הטוב אלא, הצלת אותי. כי אין מי שיציל אותי. לא עלינו, לא עלינו, הלכו אנשים בלי ילדים. יש אנשים בשביעי לאוקטובר, ביום הזה, השבת הזו, השם ינקום דמם של כל ההרוגים האלה. יש שם אנשים שהלכו, לא השאירו ילדים. יש בחור היה אצלי בשיעור אצל נדב מזדה פורד. מוסך מזדה פורד, נדב ברחובות. ישב אצלי בחור מצד ימין שלי. אח. אח איזה בחור מתוק. כל השיעור עם חיוכים, דיברתי על הנבל, לפני חודש וחצי. בשבת, בשביעי לאוקטובר, אחותו מתקשרת אליו. כפרה עליך, תבוא, יורים בי, יורים עליי, יורים עליי. איפה את? אומרת לו, אני במסיבה, בנובה, ברעים. אומר לה, איפה, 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 איפה? אומרת לו, במסיבה. קם בשבת, 6:07 בבוקר, עם כפכפים, עם פיג'מה. הניע את האוטו, נתן דוח מרחובות. הגיע איכשהו, הגיע לשם, עוד לא הגיע. צרור כדורים הוא קיבל. רווק בן 42 בלי ילדים. שאלו אותי, רבנו, מה לקחת למענו? אמרתי, כל מה שתיקחו יהיה טוב, כי אין מי שימשיך אותו. אין איזה ילד שישב עליו שבעה ויקבל עצמו קדיש, מצוות. אתם יודעים כמה אנשים הלכו מאיתנו ואין מי שימשיך אותם או ימשיך למענם? אני מתחנן אליכם. אני מבקש מכם, אני מסיים. הבטחתי 40 דקות, קצת, המשכתי טיפה יותר כי טוב לי איתכם. אתם, קהל לוט זה קהל מתוק. אני מבקש מכם, בבקשה ממכם. אני יודע שאתם לא כאלה, אתם לא כפויי טובה. זה יפה שאתם עושים לאנשים חיים. כי הם יכולים להגיד לכם תודה. רבקה, זה יפה שעושים לאנשים חיים. אומרים לך תודה. אז אתה אומר, וואה, היה שווה לעשות, הוא אמר לי תודה. אבל יש חסד של אמת. אומרת התורה, מהי חסד של אמת? כמו שזה נקרא, חסד של אמת. לעשות עם אמת. כי הוא לא יודע להגיד לך תודה. זה חסד אמיתי. לוד. יש פה בחורה שאני כל כך אוהב אותה כמו את הילדות, את הבנות שלי.
לא דתייה או חרדי, לא, לא. בת ישראל צדיקה. פשוטה. אתם יודעים למה אני כל כך, תמיד קורא לה כמו הבת שלי, כל כך אוהב אותה כמו הילדה שלי? כי אני חינכתי את הילדה שלי להיות עם הכרת הטוב כל החיים. חינכתי את הילדים שלי להיות עם הכרת הטוב. לא חינכתי אותם להיות שחור לבן. להיות בני אדם. לפני הכל בן אדם. לא שווה לי שחור לבן או כיפה ואתה לא בן אדם. לא צריך אותך. אני רוצה שתהיה בן אדם. הילדה הזאת, גידלו אותה שני הורים נכים. אבל אני רוצה להגיד לכם, הם גידלו אותה, והם לא גידלו אותה. היא מגדלת אותם. יושבת פה צדקת, שהתחתנה עם בעלה, אמרה לו, יש לי תנאי אחד לחתונה. אנחנו לא עוזבים את אבא ואמא שלי. יש לי אבא ואמא שלא מתניידים, לא, הם נכים. הם לא הביאו אותי לעולם הזה סתם, הם הביאו אותי כדי שאני אשמור עליהם. אתה רוצה לגור איתי, לחיות איתי, אין בעיה. אבל לא בלעדיהם. אשתי הייתה אצלה בבית. הם חברות. היא אומרת לי, בית ככה קטן. לא עניין אותה הבית, לא עניין אותה איך נראה הבית. העיקר שזה ליד ההורים שלי. זה אבי. זה הכרת הטוב מה שיש לך להורים שלך. אני גאה בך. אני מאחל לכל הילדים בכל העולם הכרת הטוב וכיבוד הורים כמו שיש לך. אני מקנה בכיבוד הורים שלך. את יודעת מה אני יותר מקנה בכיבוד הורים שלך? שוודאי לי שאחרי 120 שלך. אחרי 120 שלך, הדבר הזה יעמוד לך לדבר הכי גדול בעולם. ואחרי 120 שלהם שאת עדיין כאן, ודאי לי שאת עדיין תתייחסי אליהם כאל שני נכים. כי אנחנו מתייחסים למתים כאל מתים. המתים הם נכים. תזכרו את זה. המתים הם נכים. הם לא מתים. העולם הזה פרוסדור, אנחנו רק מתחילים לחיות אחרי שגמרנו כאן. אבל חיים עם כיסא גלגלים, עם קביים. נכים. מי שחי כאן, קח את הנכה הזה, תעמיד אותו לרגליים. תביא לו קביים. סחב אותו, תרים אותו, תעשה לו טיפול. יש לוינשטיין? יש לוינשטיין למתים. יש שיקום למתים. איך עושים את זה? אלה שכאן נשארו חיים. כל השיעור הזה, זה מתנה למתים. זה מתנה לעדי. שכל אחד אפילו שיקח מפה קבלה למען המת, זה כאילו לקח בשבילה קודם כל. כי זה בזכותה השיעור הזה. זה לא רק בזכותה השיעור הזה, זה בשבילה השיעור הזה. זה בזכותך השיעור הזה, מרים. כי השאירה פה חברה אחות. חברה שבוכה עליה, ולא רק בוכה ושוכחת, בוכה ודואגת ומזכה את הרבים למענה. שהדמעות שלך יהפכו לשמחה ואושר, אמן. קהל קדוש, אני יוצא מכאן ללייב בנתניה. היה לי אתכם שיעור מתוק. תכף רבי אור הצדיק ייכנס לפה וייתן לכם שיעור נפלא לחיים, מהחיים. ודאי לי שהוא יעשה את זה בדרך הכי טובה ויפה שהוא יודע, והוא יודע. אני רוצה להגיד לכם שני דברים לפני שאני יוצא. אחד, תודה שהייתם. תודה ששמעתם אותי. תודה שהקשבתם לשיעור חשוב שהכנתי לכם, כדי לדעת איך להטיב עם המתים. ואני מאחל לכל אחד שבכה ובכתה פה, ראיתי את הדמעות שלכם. גם את הדמעות שלך שם אני רואה. הדמעות האלה יהפכו לאושר ושמחה. קהל קדוש, אני יוצא מכאן. מי שרוצה להזמין שיעור תורה, אפשר להזמין שיעור לבית כנסת או לבית שלו במספר שתכף אתן. המספר הוא 052. לכל מטרה שתרצו אפשר להזמין שיעור תורה, לבית שלכם, לעיר שלכם, בארץ, בעולם, לכל שיעור שתרצו שאני אדבר או שאני אבחר כמו שהיום בחרתי, מקווה שבחרתי שיעור טוב. המספר להזמנת שיעור 052-977-1033. דבר אחרון, קהל קדוש, רגע לפני שאני יוצא, מי שמכיר אותי, אין אצלי דמי כניסה בשיעורים. בחיים לא היה ולא יהיה. זה התנאי שלי, אין דמי כניסה. אין גם דמי יציאה, אני לא עושה הוראות קבע, לא החתמות. אני נגד הדברים האלה, אני לא בעד ואני נגד. אני לא עושה את הדברים האלה, אין אצלי סחר מחר בשיעורים שלי. היחידים שתומכים בארגון הזה, זה אנשים טובים מהלב שלהם, או מי שמזמין את השיעורים שלי, הוא תומך ביום של ההגעה ובכלל בהוצאות הארגון. היחידים שעוזרים לארגון
לשלם מזכורות לצלמים, אנשי לייבים, רכב, דלק, זה אנשים שהזמינו את השיעור שלי. חוץ מזה, בחיים שלי לא ביקשתי כסף מאף אחד. בחיים שלי גם לא אבקש. פעמיים בחיים. כן ביקשתי, אני מודה. לאסוף כסף לחתן קלה, כן ביקשתי. והיום פעם שנייה אני מבקש ממכם. תעזרו לי להלביש את החיילים שלנו באפוד מגן רוחני. תלית בצבע המדהים עולה 35 שקל. ותהילים לכיס בערך הכל ביחד 40 עד 50 שקל עולה לנו ערכה לחייל. אתמול חילקנו עשרות ומאות בבסיסים בארץ בדרום. אני יוצא כל שבוע, כל כמה זמן יוצא לחיילים, להלביש אותם ולפנק אותם. מי שרוצה לקבל על עצמו, חייל אחד, 40-50 שקלים חייל עולה. יכול לעשות את זה פה דרך העוזרים שלי או דרך הביט. מי שרוצה לקבל על עצמו שני חיילים, שלושה חיילים, אנחנו כל יום יוצאים, כל יומיים יוצאים לגבולות, להלביש. אתמול אם הייתם רואים את החיילים, איך בחו, איך החיילות בחו אתמול. הבאנו לחיילות ממתקים, שוקולדים, גומיות, סוכריות, חטיפים. הבאנו לחיילים אתמול ציציות, מידות, מה שהם רוצים, חיבוקים. יש את הסרטונים שלנו, אמרתי, מי שמעודכן אצלנו רואה. אני כל יום יוצא עם רכבים מלאים בסחורה לחיילים שלנו. זה הכרת הטוב, מי שאין לו הכרת הטוב, הוא איבד את היהדות שלו. מי שרוצה להכיר טובה לחייל שמוסר נפש בגוף ובנשמה עלינו, אז יכול פה להעביר לצלם, או דרך הביט. הביט להעברה, רק לרשום לחיילים שם, המספר הוא 050-90-80-989. אני חוזר, 050-90-80-989. קהל קדוש, כל השיעור הזה היה מוקדש לעדיאל עדי טוויטו. תהיה נשמתה צרורה בצרור החיים. השם ינקום דמה. אני לא מסיים את השיעור. רבי אור בא עכשיו אחריי, רק נגיד קדיש והוא ימשיך למי שצריך להגיד פה קדיש. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. ולפיכך בעל תורה המצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש, לא ללכת אחרי הקדיש. אני מבקש להישאר לשמוע אותו. קדיש.